שלום לכם, שמי אורן. אני רוצה להציג בפניכם את הכונן של אסוס, דגם DRW-24B3SD DVD-RW X24 Black SATA. כונן זה מאפשר ליצור קבצי XGD3 של אקסבוקס. כמובן שמייקרוסופט הוציאו את ההגנה הזאת כדי שלא יהיה ניתן ליצור קבצים כאלו. כמובן שהחבר'ה ב-C4Ever שהם הוציאו גרסת firmware שנקראת iExtreme Burner Max, שמאפשר לעשות את העדכון על הכונן הזה כדי שתוכלו ליצור את הקבצים XJD3. עכשיו אני אציג לכם את הכונן. תוכלו לראות אותו מותקן במחשב שלי. כפי שאתם רואים, זה צורב DVD של אסוס. ניתן להשיג את הצורבים האלו באתר של KSP. אני לא עושה להם פרסומת, אל תדאגו. הכונן הזה עולה 140 ש"ח. כפי שאתם רואים, אלו הנתונים של הכונן. מהירויות צריבה גם לתקליטורים וגם לתקליטורי DVD, גם תקליטורי DVD-RW. אני יכול להראות לכם שזה המחיר. אם תשימו לב, זה המחיר שמצוין. עדכון ה-firmware הוא קצת בעייתי למי שלא עשה את העדכונים האלו אף פעם. מומלץ או להתייעץ עם בן אדם שעשה את זה כבר, כדי לא לעשות טעויות ולאבד את הכונן. טעות בכתיבת ה-firmware תגרום לכך שהכונן לא יעבוד שוב. אז אני מקווה שעזרתי עם המידע הזה. אני אוציא עוד מדריכים בנושא הפריצות לאקסבוקס, המשחקים, ותודה רבה לכם.